חגיגה, דף כ"ו, מתחילים בעזרת השם, דף כ"ה עמוד ב', במשנה למטה. עיר הקודש ירושלים, בבניינה, בתפארתה, היא עיר כלילת יופי, אין כיופייה בשום עיר בעולם. במסכת קידושין, דף מ"ט עמוד ב', הגמרא מביאה עשרה קבים של יופי ירדו לעולם. קבים זה מידת נפח. מכל היופי שבעולם, תשעה קבין נטלה ירושלים לבד, ועוד קו אחד יתחלק לכל העולם כולו. אנחנו מצווים לשמור על יופייה, על פהרה והדרה של העיר היקרה הזאת, העיר הקדושה הזאת. אחד מתוך עשרה דברים שנאמרו בעיר ירושלים, אומרת הגמרא במסכת בבא קמא, דף פ"ב עמוד ב' אין עושין כבשונות בעיר ירושלים. כבשן, לייצר בו סיד, לייצר בו כלי חרס, לא עושים בירושלים. למה? כדי שהעשן של הכבשן לא ישחיר את החומות של ירושלים. איפה מייצרים כלי חרס? מחוץ לירושלים. היו מייצרים כלי חרס, בעלי מלאכה, היו עושים כלים מכלים שונים ומשונים. היה ביקוש גדול מאוד לכלי חרס. בזמן בית מקדש, כשבית מקדש עומד על תילו, הכלים האלה היו כלים חד פעמיים, כלי חרס חד פעמיים. מה הכוונה? הרי קורבנות שהאדם מקריב, יש משך זמן שהתורה קובעת כמה זמן אפשר לאכול את הקורבן הזה. יש קורבנות שנאכלים יום אחד, יש את קורבן שלמים שנאכל יומיים. אבל אחרי שעובר פרק הזמן הזה, מה שנשאר מהקורבן, יש לו דין נותר, שצריך לשרוף אותו. ואם בישלת את בשר הקורבן בכלי חרס, ונבלעו בליות בדפנות של הכלי, גם את הבליות האלה אסור לך לאכול. אתה לא יכול להשתמש עם אותו כלי שיש בו בליות של בשר קודש, שעבר פרק הזמן שמותר לאכול אותו. ועם אותו כלי להשתמש אחרי כמה ימים לבשל בשר קודש אחר. כי הבליעות מבשר קודש שבישלת כאן לפני כמה ימים ייכנסו בבשר הקודש של היום, הבליעות האלה הן נותר והן אסורים. לכן היו צריכים כל פעם להשתמש בכלי חרס אחרים. והכלל הוא שכלי חרס אי אפשר להוציא את הבליעות מהם. אי אפשר להוציא בליעות מכלי חרס. לכן היו צריכים כל פעם להחליף כלים. ומכיוון שהיה ביקוש כל כך גדול לכלי חרס, ומכיוון שהיצרנים הגדולים של כלי החרס הם לא בדווקא אנשים ששומרים על עצמם בטהרה, מטומאת מת, טומאת שרץ וכדומה, היו חייבים לתקן כאן איזושהי תקנה. לא היה אפשרי לאסור להשתמש עם, עם כלים של עם הארץ, שלא נעזר בטומאה וטהרה. והיו חייבים חכמים לתקן ולהתיר לקנות כלים מעם הארץ. כי אם לא, זו גזירה שאין רוב הציבור יכולים לעמוד בה. לכן תקנו חכמים, שבכל סביבות ירושלים, מהלך חמישה עשר מיל מן העיר שנקראת המודיעין, שבמסכת פסחים דף צדיקים אל עמוד ב' נאמר שהמרחק בין ירושלים לעיר מודיעין זה חמישה עשר מיל. מרחק חמישה עשר מיל מחוץ לירושלים ולפנים התוספות ריד אומר שזה מסביב כל ירושלים, לא בדווקא לכיוון מודיעין. חמישה עשר מיל מרחק מירושלים, כל השטח הזה תקנו חכמים שעמי הארצות נאמנים על טהרה של כלי חרס. אם הם אומרים, הכלי חרס הזה שמרנו עליו בטהרה, אפשר לקנות מהם, לרכוש מהם כלים בחזקת שם טהורים. אבל זה בדווקא כלים קטנים. קדרות, כוסות וכדומה. לא חביות ענקיות. חביות ענקיות לא נאמנים עמי הארץ מחוץ לירושלים לומר שהם טהורים. במשנה בדף כ"ו מובא שבתוך העיר ירושלים עצמה, לקודשים נאמנים עמי הארץ אפילו על חביות גדולות, אבל מחוץ לירושלים הם נאמנים רק על כלים קטנים של חרס. שאלה הם השתמשו כולם. החביות הגדולות לא כל אחד היה צריך להשתמש לקודש, זה היה מיועד רק לגזברים שהיה אצלם את הכמות הגדולה של היין וכדומה. אבל רחוק ממודיעין, יותר מחמישה עשר מיל רחוק מירושלים, מן המודיעין ולחוץ, אין העמי הארצות נאמנים. הם לא נאמנים לומר על הכלים שהם טהורים. במידות זמננו חמישה עשר מיל זה בערך 15 קילומטר. לפי רבי חיים נאה זה פחות מ-15 קילומטר, לפי החזון איש זה יותר, זה בערך 15 קילומטר. מבארת המשנה כיצד נאמנים עמי הארץ בין מודיעין לבין ירושלים על טהרת הכלים כלי חרס. הכדר, האומן בעל המלאכה שמייצר כלים של כלי חרס, קדרות מחרס, שהוא מוכר הקדרות, נכנס עם אותם קדרות, עם אותם כלי חרס, לפנים מן המודיעין. הגמרא מדייקת, על העיר מודיעין עצמה נראה מכאן שעמי הארצות לא נאמנים על טהרת הכלים, כלי חרס, רק לפנים מן המודיעין לכיוון ירושלים. אם ראו איך שהוא אותו הקדר שהביא את הכלים. הוא לא מסר את זה למישהו אחר שימכור בשבילו. ואין הקדרות. לא, אותו קדר לא לקח קדרות אחרים מה שהוא הביא זה מה שהוא מוכר. ואין אותם הלוקחים שראו איך אותו קדר מביא את אותם קדרות. נאמן, אמר הארץ לומר שהקערות, הכלים האלה טהורים. כל זמן שהוא עדיין חמישה עשר מיל מירושלים. ברגע שהוא יצא חוץ מהעיר מודיעין, התרחק מירושלים. אגב, הגמרא מדייקת שמכאן רואים להפך ממה שראינו קודם. מקודם ראינו שהעיר מודיעין עצמה נחשבת מחוץ. לחמישה עשר מיל מירושלים. כאן אנחנו רואים שרק אם הוא יצא חוץ מהמודיעין אינו נאמן. משמע שהעיר מודיעין עצמה כן נאמן. והגמרא מבארת את ההבדל. תנא, באמת העיר מודיעין עצמה, מודיעין פעמי, הדין שלה כמו לפנים מן המודיעין, כמו בתוך חמישה עשר מיל קרוב לירושלים, ששם נאמנים עמי הארץ על טהרת הכלי חרס. בפעמים העיר מודיעין עצמה, הדין שלה כמו לחוץ, דהיינו כמו רחוק מירושלים, שעמי הארץ לא נאמנים על כלי חרץ. כיצד? כדר, מוכר הקדרות, היה באזור ירושלים, והוא מתרחק, הוא יוצא. וחבר מגיע עכשיו, עולה לירושלים, והוא פוגש את מוכר הקדרות בדרך. אז בזמן שהחבר נכנס לכיוון ירושלים, אם הוא לא יקנה עכשיו מהכדר, את הכלים יכול להיות שהוא לא ימצא מישהו אחר לקנות ממנו. לכן, גם אם הם נפגשו בעיר מודיעין, החבר נכנס לכיוון ירושלים והכדר יוצא מירושלים החוצה דרך מודיעין כלפנים. אם לא תאמין לאותו כדר שהוא שומר על טהרת הכלים, לא יהיה לך אחר כך אפשרות לקנות ממנו, כי הוא יוצא עכשיו ואחר כך הוא בוודאי לא נאמן. לכן במקרה כזה, שהכדר בדרך החוצה והחבר בדרך פנימה לירושלים, בעיר מודיעין הם נפגשו, הכדר נאמן על טהרת כלי החרס. אבל בשני המקרים הבאים הוא לא נאמן. מקרה ראשון, אם שניהם, גם החבר וגם מוכר הקדרות, הם נכנסים עכשיו לכיוון ירושלים. אם כן, אין שום סיבה להקל על החבר שיקנה קדרות דווקא כאן בעיר מודיעין. הרי אתם בדרך לירושלים, תתקרבו לחמישה עשר מיל שסמוכים לירושלים, שם תרכוש ממנו את הכלים, כלי החרס, שם הוא נאמן על טהרת הכלים. מקרה נוסף, או שניהם יוצאים מירושלים. אתם יוצאים מירושלים? יוצאים מהחמישה עשר מיל הסמוכים לירושלים. לפני שאתה יוצא, חבר יקר, תרכוש כלי חרס מהכדר הזה. לא רכשת ממנו? הגעת כבר לעיר מודיעין? פה כבר לא תקנו חכמים שאתה יכול לרכוש כאן בעיר מודיעין. היית יכול לרכוש קודם, למה אתה מחכה? אז הדין של מודיעין כמו לחוץ, כמו מחוץ לחמישה עשר מיל הסמוכים לירושלים. כי היית יכול לקנות קודם. אמר אביי, מה שאנחנו אומרים, שהעיר מודיעין לפעמים נחשבת כמו סמוכה לירושלים, לפעמים כמו רחוקה מירושלים, אף עננה מתענינה. אתה רואה את זה מדיוק בדברי המשנה, כמו שדייקנו תוך כדי שלמדנו את המשנה. כי במשנה מצד אחד נראה שמודיעין היא כמו החמישה עשר מיל הסמוכים לירושלים, ומצד שני נראה שלא. וכמו כמו שהגמרא מביאה שוב את הדיוק. מצד אחד המשנה אומרת, הכדר שמכר את הקדרות ונכנס לפנים מן המודיעין, זאת אומרת, הוא לא בעיר מודיעין, אלא הוא יותר סמוך לירושלים. זאת אומרת שהעיר מודיעין עצמה לא נחשבת בחמישה עשר מילה סמוכים לירושלים. תמה דלפנים מן המודיעין, העיר מודיעין גופה, הכדר לא נאמן, לא מהימן, זה רואים בחלק הראשון במשנה. שהעיר מודיעין עצמה היא לא חלק מה-15 מילה סמוכים לירושלים. ומיד אחר כך, חיימא סיפא, תראה את המשך המשנה, רק אם הוא יצא לגמרי מהעיר מודיעין, התרחק מירושלים, עבר את העיר מודיעין, רק אז הקדר אינו נאמן. הבמודיעין גופה הוא עדיין נאמן? לכאורה יש כאן סתירה, אבל האמת היא שזה לא סתירה. אלא עליו שמע מנה יש הבדל גדול. כאן, מה שבחלק השני אנחנו רואים שהעיר מודיעין עצמה הוא נאמן בה עדיין, מדובר בכדר יוצא, הוא בדרך החוצה, הוא מתרחק מירושלים, והחבר עכשיו נכנס, הוא רוצה לעלות לירושלים. אם לא ייקח ממנו עכשיו, אולי לא ימצא אחר כך כדרים שימכרו לו כלי חרס סמוך לירושלים, לכן התירו לו. וכאן, מתי ש... מה שראינו בחלק הראשון במשנה, שהעיר מודיעין עצמה, הוא לא נאמן, אותו כדר, על טהרת הכלים שלו, כלי החרס. מדובר או בששניהם יוצאים, ואז היית יכול לקחת ממנו לפני שיצאת מחוץ לחמישה עשר מיל שסמוכים לירושלים, או ששניהם נכנסים, אז אתה יכול לקחת ממנו אחר כך, כשכבר תיכנסו לתוך החמישה עשר מיל. בכל מקרה, אם מודיעין עצמה לא נחשבת חלק מחמישה עשר מיל הסמוכים לירושלים, שמע אמינה תנא, מה שהקדרים עמי הארץ נאמנים על הכלים שהם בחזקת טהרה, זה דווקא בכלי חרס עדקים. ורק כלי קודש, רק לעניין קודשים סומכים על עמי הארץ. למה דווקא כלי חרס דקים, קטנים, כמו כוסות, קד... סירים, צלחות, דברים מהסוג הזה, כלים קטנים יותר, כלים שימושיים ביתיים. בזה הקדר נאמן. ורק לקודש. למה? כי הכלים האלה שימושיים לכל אחד, מצויים לכל אחד, וחייבים לה, להקל על הציבור שתהיה להם אפשרות לקנות את הכלים האלה. לכן התירו לקנות מהמארץ בחמישה עשר מיל הסמוכים לירושלים. אבל חביות גדולות, שזה לא כל אחד צריך, וכל אחד משתמש בחביות גדולות לקודש. זה רק בבית המקדש צריכים כאלה חביות גדולות של יין, לנסחים וכדומה. לכן לא התירו מחוץ לירושלים, בתוך ירושלים עצמה התירו אפילו לקנות מעם הארץ אפילו חביות גדולות לקודש, כמו שנראה במשנה בהמשך. גם כל מה שהתירו זה דווקא לקודשים. וכמו שביארנו, שיש כאן בעיה עם כלים שמשתמשים בהם עם, עם, לקודשים, שהקודשים... אפשר להשתמש רק פעם אחת בכלים האלה, כי הם באים מידי נוטה, ואחרי שעבר פרק הזמן שאפשר לאכול את הקודשים האלה, אסור כבר לאכול מהם, ואז אי אפשר גם להשתמש בכלים שישתמשו בהם, כי אז הבליעות יעברו למה שנבשל בהמשך. מה ההגדרה של כלי חרס דקים? אמר ריש לקיש, והוא שהכלים כאלה קטנים שניטלים בידו אחת, אפשר ביד אחת לטלטל אותם. ויוחנן אמר, אפילו אם הם קצת יותר גדולים, עד שהם ניטלים בידו אחת, עדיין אם הם קטנים, אפשר לסמוך על עם ולקנות מהם, ולקנות מהכלים האלה לקודשים. ואמר יש לקיש, לא שאנו שעמי הארץ נאמנים, אלא אם הכלים ריקניים. אז הם נאמנים שהכלים האלה טהורים מעמי הארץ, אבל אם הכלים האלה מלאים במשקים, לא משקים של קודש, משקים של קודש, עמי הארץ נאמנים שהם טהורים. אבל אם הם מלאים במשקים שהם לא קודש, אז משקים של עם הארץ בחזקת שני לטומאה, ומדרבנן הם מטמאים את הכלי. לכן עם הארץ לא, לא נאמן אפילו לא על הכלים. רבי יוחנן אמר, אפילו אם הכלים מלאים, עם הארץ נאמן על הכלים האלה שהם טהורים, ואפילו אם האפיקרסותו, אפילו אם הבגד שעל ראשו, שהוא בחזקת חוששים שמא הוא טמא. אפילו טומאת מדרס, טומאה חמורה, אפילו אם הוא לתוכו, בתוך הכלי, המארץ נאמן שהכלי טהור. ואמר רבא, בעצם אומר רבי יוחנן, שאפילו אם יש משקים בתוך הכלי, בכל, משקים של המארץ, בכל זאת הכלי טהור. מה הדין של המשקים עצמם? הוא מודה רבי יוחנן, במשקים עצמם שבכלי שהם טמאים. נו. איך יכול להיות שהמשקים טמאים והכלי נשאר טהור? ואל תטמא. שהרי מצינו, כמו שראינו לעיל, בדף כ"ב עמוד ב', שאם יש מת בתוך חדר, ומעל החדר הזה יש קומה שנייה, ובין הקומה שלמטה לקומה השנייה יש נקב, מין ערובה כזאת. שהטומאה אמורה לעבור דרך אותו נקב ולטמא... הרי כשיש מת בחדר, הוא מטמא את כל מה שבחדר. ודרך הערובה, הטומאה אמורה גם לעלות לקומה השנייה. אבל אם יש כלי חרס שהוא טהור, שהוא סותם את אותו נקב שיש בין הקומה למטה לקומה העליונה, והצד החיצוני שלו הוא כלפי מטה, כלפי הטומאה, והרי הכלל הוא שכלי חרס לא מקבל טומאה מגבו, מהצד החיצוני שלו, רק מתוכו. אז אם כן, הטומאה לא מטמאה לא את הכלי חרס, כי היא לא יכולה לטמאה את גבו, והכלי חרס הזה סותם את אותה ערובה שבין הקומה למטה לקומה למעלה, והקומה למטה אמנם הכל טמאה טומאת אוהל, אבל קומה שלמעלה, הכל טהור מטומאת אוהל. עכשיו, אם הכלי חרס הזה הוא כלי של עם הארץ, שחכמים החזיקו אותו בחזקת טומאה. יש כלל שכלי שהוא טמא לא חוצץ בפני הטומאה, לא עוצר את הטומאה. אז אם כן, הטומאה כן עולה דרך אותו נקב, דרך אותה ערובה לקומה שלמעלה. ובכל זאת חכמים תיקנו שהאוכלים והמשקים וכלי חרס של עם הארץ שנמצאים בקומה העליונה, לא נטמאים. אבל הכלים, כמו כלי שטף, מה שנקרא, כלי עץ, כלי מתכת, כן נטמאים. כך תקנו חכמים. נמצא אם כן, לגין, קד שעשוי ממתכת, מלא משכין. הלגין, הכלי, חכמים תקנו שהם יהיו טמאים טומאת שבעה. והמשכין שבתוך הלגין, טהורים. הגמרא מבארת שם את דברי בית שמאי, ותיללו דו לדעת בית שמאי בעניין הזה. שאם תאמר לעם הארץ, הרי מדברים פה על כלים של עם הארץ. הכלי הזה הוא הרי כלי של עם הארץ, זה שחוצץ, שאמור לחצות בפני הטומאה. אבל בעצם הוא לא חוצץ בפני הטומאה, כי כלי של עם הארץ הוא בחזקת טמא. אבל אם תאמר לו שהאוכל, המשקה, או הכלי חרס שלו נטמעו, הוא לא ישמע לך. למה הוא לא ישמע לך? כי אין לך דרך לתקן את זה. אוכל או משקה שנטמע, או כלי חרס שנטמע, אי אפשר לתאר אותם. לכן אם תאמר לו, הוא לא ישמע לך. אם תאמר לו שזה טמא, הוא לא ישמע לך. זאת זאת כלי מתכת, או כלי עץ, שגם אם אתה אומר לו שהם נטמע אתה גם נותן לו תקנה, אתה יכול לתאר אותם, אז הוא ישמע לך. והרי לפעמים אתה רוצה לשאול ממנו את הכלים האלה, אז כדי שהכלים האלה יהיו טהורים, הורינו לו לטבול את אותם כלים. ככה הגמרא מבארת שם. על כל פנים, אנחנו רואים שחכמים לפעמים מתקנים על דבר אחד שיהיה טמא, על דבר אחר שיהיה טהור. אותו דבר אומר רבי יוחנן, חכמים סומכים על עם הארץ. שהכלי חרס שלו הם בחזקת טהורים בתוך השטח של 15 מיל הסמוכים לירושלים. אבל על המשכין שלו, הם לא סומכים עליו שזה בחזקת הערה. זאת אומרת, יש לך פה כלי חרס עם משכים, הכלי בחזקת טהור והמשכים בחזקת טמאים. אומרת המשנה, הגבאים, מדובר פה על מלך נוכרי ששולח את הפקידים של המס אנשים עמי הארץ, יהודים עמי הארץ. שילכו ויגבו מיסים מהציבור. והם נקראים הגבאים, שנכנסו לקחת משכון כנגד החיוב מס של בעל הבית, נכנסו לתוך הבית. וכן, לא עלינו, הגנבים שגנבו כלים. והם החזירו את הכלים שגנבו. נאמנים לעניין קודשים לומר, לא נגענו בתוך הכלי. ואם כן, הכלי הזה לא נטמא. ולעניין תרומה הם לא נאמנים. כלומר, לא, לא נגענו. אלא הכלי הזה בחזקת טמא לעניין תרומה, ולא בחזקת טמא לעניין קודש. אומרת המשנה דבר נוסף. אחרי שראינו במשנה הקודמת, שכל האזור הסמוך לירושלים, חכמים הקלו. אמרו שעמי הארץ נאמנים על טהרת הכלים שהם מוכרים, כלי חרס, הם דיברו דווקא על כלים קטנים, אבל כלים גדולים, מחוץ לירושלים, הכדרים לא נאמנים. אבל בתוך ירושלים עצמה, הכדרים, עמי הארץ נאמנים על הכלים שלהם, אפילו כלים גדולים על הקודש, כמו שהגמרא תבהר. זה בכל השנה. עמי הארץ נאמנים בירושלים על הכלים שלהם. שהם טהורים לקודשים, אבל לתרומה הם לא נאמנים. בשעת הרגל, בזמן הרגל, שעמי הארץ הם חזקת טהורים ברגל, בשעת הרגל עמי הארץ נאמנים על טהרת הכלים אף על התרומה. במשנה למדנו שגובי מכס שנכנסו לבית, גובה מכס עמי הארץ, שהם מטמאים, הם בחזקת טמאים. אם אומרים לא נגענו בכלים ולא טימאנו אותם, הם נאמנים. ורמין היא, הגבאים שנכנסו לתוך הבית, הבית כולו טמא. כי החזקה היא שאותם גבאים ממשמשים ומחפשים בכל הכלים ומטמאים אותם. עונה הגמרא, לא קשי, זה לא סותר. Ha, המשנה שעכשיו הבאנו, המקור שלה זה במסכת ההרות, מה שהמשנה אומרת שכל הכלים נטמעו, מדובר שביחד עם עמי הארץ היהודים האלה, שבאים לחפש הוצאה לפועל, מה שנקרא, דאי כאן נוכרי בעדיי יש איתם איזשהו נוכרי, הם פוחדים לזלזל בחיפושים שלהם, מחפשים חיפוש יסודי, אז הם לא נאמנים לומר שהם לא נגעו ולא טימאו את הכלים. והמשנה שלנו שאומרת שהגבאים נאמנים לומר לא לו תימנו ולא נגענו, מדובר דלקה נוכרי בעד איו. יכולים ככה להעביר את זה. באמת, לא לגעת, לא לטמא כלים לבעל הבית. והם נאמנים לומר שהם לא תימאו. נתנן, באמת המש... המשך של המשנה שם במסכת ההרות. אם יש נוכרי, מה הם? לא נאמנים לומר לא נגענו. נאמנים לומר לא נכנסנו לבית. אבל אין נאמנים לומר נכנסנו אבל לא נגענו בכלים. שואלת הגמרא, וכי איכא נוכרי בעדי ומעי הווי. אז מה אם יש פה נוכרי ביניהם שמחפש איתם ביחד? למה אנחנו לא סומכים עליהם שהם לא נגעו? הביאה הגמרא שתי טעמים. טעם ראשון רבי יוחנן, וטעם שני רבי אלעזר. אחד אמר, אימת נוכרי עליהם. פוחדים מהנוכרי עצמו שרואה שהם לא מחפשים כמו שצריך. אחד אמר, הם פוחדים אימת מלכות עליהם, שהנוכרי ילשין עליהם למלכות שהם לא חיפשו כמו שצריך. בנכסים של אותו אחד שחייב למכס. מהי בעיניי ומה ההבדל בין שני הטעמים? איכא ביניי הוא, אם ביחד עם הגבאים יש נוכרי שאינו חשוב, אז ממנו עצמו הם לא פוחדים. לפי הטעם שהם פוחדים ממנו, ממנו הם לא פוחדים. אבל לפי הטעם שחוששים שמו ילשין עליהם למלכות, שהם לא חיפשו כמו שצריך, אז ממנו הם גם חוששים שהוא ילשין עליהם. במשנה למדנו, גנבים שגנבו כלים והחזירו את הכלים, וכן הגנבים שהחזירו את הכלים נאמנים לומר לא תמינו את הכלים האלה. שואלת הגמרא אורמיני, המשנה שם במסכת הארות אומרת, הגנבים שנכנסו לתוך הבית אינו טמא אלא מקום דריסת רגלי הגנבים. זאת אומרת, כל מקום שהגנבים הלכו שם, הלכו בדרך הזאת, הכלים שנמצאים שם נטמעים. הגנבים לא נאמנים לומר לא נגענו. אז איך במשנה שלנו כתוב שהם נאמנים לומר לא נגענו? אמר רב פנחס משמי דרעבה המשנה שלנו שהם נאמנים לומר לא טימנו ולא נגענו, מדובר בשמחזירים את הכלים כי הם עשו תשובה ולכן הם נאמנים שהם לא טימאו. די כהנא מדי קטנא, הגנמים שהחזירו את הכלים משמע שהם עשו תשובה, אבל הם לא חשודים שהם משקרים שמע מינם. במשנה למדנו הלכה ובירושלים מוכרי קדרות נאמנים על הקודש דהיינו כשמוכרים כלים לצורך קודשים הם נאמנים שהכלים האלה טהורים למרות שהם עמי הארץ. מביאה הגמרא ברייתא שמבארת את הדין הזה. תנא, בירושלים נאמנים עמי הארץ אף על כלי חרס גסים, אפילו על חביות. שעל חביות מחרס, מחוץ לירושלים, אפילו בחמישה עשר מיל הסמוכים לירושלים, עמי הארץ לא נאמנים על הטהרה של החביות האלה. אבל בירושלים עצמה הם כן נאמנים לקודש. וכל כך למה? למה התירו לסמוך על עמי הארץ שה... שהכלים שהוא עושה מחזקת תאורים, אם הוא אומר שהם תאורים? שהרי אין עושים כבשונות בירושלים. אחד מעשרה דברים שנאמרו בירושלים, שלא עושים בהם כבשן להכין בו כלי חרס. אז אם כן, צריך להביא כלים ממרחק. אז כלים דקים, שכל תושבי ירושלים צריך אותם, התירו אפילו מחוץ לירושלים. לקנות כלים, כלי חרס, מעמי הארץ. אבל חביות, שרק אנשי לשכת הנסחים בבית המקדש צריכים חביות כאלה גדולות, כמו שהסברנו. אז אם כן, זה לא כל כך מצוי שצריכים כל כך הרבה חביות, אז התירו רק בירושלים עצמה לסמוך על עמי הארץ שהכלים האלה בחזקת טהורים. אבל מחוץ לירושלים הם לא נאמנים. למדנו במשנה ובשעת הרגל. עמי הארצות נאמנים שהם טהורים, אף על התרומה, מנעני מיליהם, איפה למדנו מקור מהפסוק שעמי הארץ ברגל, בפסח, שבועות וסוכות הם בחזקת שהם טהורים. אמר רבי יהושע בן לוי דאמר קרא פסוק בספר שופטים, ויאסף כל איש ישראל אל העיר כאיש אחד חברים. הכתוב, עשאן בשעת אסיפת כל איש ישראל, עשאן כולם, אפילו עמי הארץ, בחזקת חברים שהם נאמנים על הטהרה. אומרת המשנה, אחרי שראינו במשנה הקודמת, שבימי הרגל, חג הפסח, חג השבועות, וחג הסוכות, אפילו עמי הארץ נאמנים שהם טהורים. אבל זה דווקא בימי הרגל. ברגע שמסתיימים ימי הרגל, הם חוזרים להיות בחזקת שהם לא טהורים. ואם אדם, חבר אפילו, שנאמן על לטהרות, מוכר בימי הרגל יין, בצק, ועמי הארץ נוגעים ביין, נוגעים בבצק, אז בימי הרגל זה בחזקת טהרה, אבל ברגע שמסתיימים ימי הרגל, ועמי הארץ עכשיו חוזרים להיות בחזקת שהם לא טהורים, מה עושים עם היין שנשאר? מה עושים עם הבצק שנשאר? האם הוא חוזר להיות טמא, או שהוא נשאר טהור? הפותח את חביתו, חבר שנזהר בטהרה, שפתח חבית יין למכור בירושלים, והמתחיל בעיסתו על גב הרגל. אדם התחיל למכור עיסה, בימי הרגל. מה עושים אחרי הרגל? רבי יהודה אומר, יגמור אחרי הרגל בחזקת שזה טהור. כי אם לא, לא תיתן לו לסיים ולהשלים את מכירת היין או הבצק, בחזקת שזה טהור, הוא מלכתחילה לא יפתח את זה ברגל. כי הוא יפחד שזה יטמא אחרי הרגל. ואנחנו רוצים שכן ימכור בימי הרגל יין. אז התירו סופו משום תחילתו. התירו לו להמשיך למכור יין ובצק. וחזקת שזה טהור כדי שיתחיל למכור בימי הרגל. וחכמים אומרים, לא, לא יגמור. מה אתה חושש? אולי הוא לא יפתח את החבית כי הוא יפחד מה יישאר לו? מי אמר שיישאר לו? חוץ מזה, יכול לשמור שעמי הארץ לא יגעו ביין בימי הרגל. מספרת <מספר> הגמרא, יתיב רבי עמי ורבי יצחק נפחא, ישבו שניהם אכילא דרבי יצחק נפחא, בפתח ביתו של רבי יצחק נפחא. הם ישבו שניהם, פתח חד ואמר, אחד מהם שאל, חכמים סוברים שכשבימי הרגל אדם מוכר יין, לדוגמה, ואנחנו סוברים שעמי הארץ בימי הרגל הם חזקת טהורים, אז היין נשאר טהור, אבל ברגע שמסתיימים ימי הרגל, היין חוזר להיות בחזקת שהוא לא טהור. אז אחד שאל, מהו שהחבר יניחנה ישאיר את היין לרגל אחר? זאת אומרת שאחרי הרגל זה חוזר להיות בחזקת ומה? בסדר, הוא ישמור את זה לרגל הבא. ואז עמי הארץ חוזרים להיות בחזקת טהורים, משתמש עם זה בטהרה. אמר לי אידך, אז השני אמר לו, מה פירוש? הרי במציאות נטמע, כי הרי בימי הרגל יד הכל, גם עמי הארץ ממשמשים בה. ואת אמרת, על הרגל אחר, הרי זה נטמע. עכשיו כשעמי הארץ חוזרים להיות בחזקת מאים, אז אם כן, היין שהם נגעו בו בימי הרגל, חוזר להיות בחזקת עמה. אז זה ששאל, אמר לי, עטו. עד עידנא לאו יד הכל ממשמשים בה, וכי בימי הרגל עצמם עמי הארץ לא נגעו ביין הזה? בכל זאת אתה אומר שזה בחזקת האור, אז למה לרגל הבא זה לא יהיה את אמר לי, הזה שענה השיב, החי אשת וכי אתה מדמה את הרגל הקודם לרגל הבא? בישלמה עד עידנא, זה שבימי הרגל הראשון טיהרנו את היין הזה, כי טומאת עמה הארץ ברגל, בימי הרגל, טומאה של עמה הארץ רחמנא טיהרה. דרשנו מהפסוק בספר שופטים, שכשעם ישראל מתאספים יחד, כי איש אחד חברים, כולם בחזקת שהם חברים. אלא אשתא, אחרי שעבר הרגל, תמה היא, וחוזר להיות בחזקת תמהה, ואי אפשר להניח את זה לרגל הבא. אז אם כן היה כאן ויכוח בין שני החכמים, האם אפשר להשאיר את שברגל הם היו בחזקת תאורים, כי אמה ארץ בימי הרגל בחזקת תאור? אחרי שמסתיים הרגל הם חוזרים להיות בחזקת המים. האם אפשר להשאיר את זה לרגל הבא או לא? אחד אומר שאפשר והשני אומר שאי אפשר. נמא כתנאי, אולי נאמר שזה שנוי במחלוקת התנאים. לטאנא אחד, הבריית האחת אומרת שחבית שבאו למכור בימי הרגל והרבה לקוחות באו לבדוק ומשמשו בחבית, נגעו ביין, ביניהם גם עמי הארץ, יניחנה לרגל אחר. אם נשאר יין אחרי הרגל, שזה יהפוך להיות בחזקת המה, אפשר להשאיר את זה לרגל הבא, ואז יחזור להיות בחזקת האור. ותניא אידך, בריתא אחרת, אומרת, לא יניחן על הרגל האחר, מה אליו תנאי וכי, לא נאמר שזה בדיוק הוויכוח שהיה בין רבי ימי לבין רבי יצחק נפחא, האם אפשר להניח את היין להשתמש בו ברגל הבא? דוחה הגמרא, לא. הברייתא הראשונה, הדקא תניא, ניחן על הרגל הבא, משיטת רבי יהודה היא, שהוא סובר שגם לפני הרגל, גם לפני הרגל הבא אפשר להשתמש ביין הזה. רבי יהודה אומר, אם לא תתיר לאותו מוכר יין, להשתמש מהיין שלו בטהרה אחרי הרגל, הוא לא יפתח בכלל את היין למכירה, אז אתה חייב להתיר לו. אז הוא מתיר גם להשתמש עם זה לרגל הבא. והמה שהברייתא שנייה דקתני לא יניחנה זה כמו דעת רבנן, שהם סוברים שכשהסתיים ש... ש... הרגל, בימי החול, היין הוא בחזקת המא ולא נשאר בחזקת טהור. שואלת הגמרא בתסברה וכי אתה סבור לומר שהברייתא הראשונה הולכת כמו דעתו של רבי יהודה? שאפשר אפילו מיד אחרי הרגל להמשיך למכור את היין בחזקת טהור? הרבי יהודה יגמור כמה, רבי יהודה סובר שאפילו בימי החול אפשר להשתמש מהיין הזה בחזקת טהרה, למה צריך להמתין לרגל הבא? אלא ה... הברייתא השנייה דקטני לא יניחנה לרגל הבא. זה דעתו של רבי יהודה, כי אפשר לסיים את זה בימי החול, לא צריך לשאיר את זה לרגל הבא. והא, הראשונה דקתניה ניחנה לרגל אחר, זה כמו דעת רבנן שסוברים שבימי החול, היין הזה חוזר להיות בחזקת טמא. כי עמי הארץ בימי החול כבר לא בחזקת הארה. אבל אפשר להשאיר את זה לרגל הבא? ומה מה שכתוב לא יניחנה, הכוונה שאין צריך להניחה לרגל הבא. הברייתא שהולכת כמו דעתו של רבי יהודה, הברייתא השנייה שאומרת לא יניחנה לרגל הבא, הכוונה שלא צריך להשאיר את זה לרגל הבא, אתה יכול... למכור את זה בחזקת טהרה גם בימות החול. אומרת המשנה, מי שעבר הרגל, שעברו ימי הרגל, בימי הרגל עמה הארץ בחזקת טהורים, אבל כשמסתיים הרגל, הם חוזרים להיות בחזקת מאים. והם הרי נגעו בכלים שבבית המקדש, צריך לתאר את הכלים שבבית המקדש. מעבירים את כל הכלים שעומדים באזהרה מהמקום שלהם כדי לטבול אותם על טהרת האזהרה. לתאר את העזהרה. אבל זה דווקא אם יש זמן לתאר את הכלים. אבל אם עבר הרגל ביום חמישי, ואפשר לתאר את העזהרה ליום שישי, לא היו מעבירים ומתארים את העזהרה ביום שישי. מפני כבוד השבת, שהכוהנים, כולם צריכים להתכונן לשבת, כל אחד בביתו אל, היו מתארים את העזהרה ביום ראשון. רבי יהודה אומר, אף לא ביום חמישי. גם אם הרגל היה ביום רביעי, הסתיים ביום רביעי, ביום חמישי גם לא היו מתארים את העזרה. למה? כי ביום חמישי, שאין הכוהנים פנויים. למה הכוהנים לא פנויים ביום חמישי? טענה, שאין הכוהנים פנויים מלהוציא בדשן. כל ימי הרגל, הרי היה הרבה קורבנות בבית המקדש, והיה הרבה אפר של הקורבנות, שצברו את הכל באמצע המזבח, מקום שנקרא תפוח. וזה כבודם של ישראל, ככל שהתפוח גבוה יותר. שיש יותר קורבנות, לכן בימי הרגל לא היו מפנים את האפר. אבל ברגע שהסתיים הרגל, הכוהנים היו צריכים לטרוח, לפנות את האפר, להוציא את זה מחוץ למחנה. ואם כן, היו טרודים יום אחרי הרגל בפינוי האפר, לכן לא יכלו עדיין לתאר את האזהרה. אז דחו את זה לשבוע הבא ביום ראשון. אומרת המשנה, כיצד מעבירים על טהרת האזהרה? איך מתארים את הכלים באזהרה? מטבילים את כל הכלים שהיו בבית המקדש. ובזמן הרגל אומרים לכ... להם, לכהנים עמי הארץ, היזהרו שלא תיגעו בשולחן. השולחן שהיה בתוך ההיכל, אי אפשר לטבול אותו. כתוב, שתכנסים לחם לפניי תמיד. צריך תמיד שיהיה לחם על השולחן. אז אי אפשר לפנות את הלחם מהשולחן ואי אפשר לטבול את השולחן. אז אמרו לכהנים עמי הארץ, אל תיגעו בשולחן, שלא תטמאו אותו, כי לא נוכל לתאר אותו אחר כך בקלות. כל הכלים שהיו במקדש, יש להם כלים שניים וכלים שלישיים, שאם נטמעו הכלים הראשונים, יביאו את הכלים השניים תחתיהם במקומם, ואם נטמעו הכלים השניים, יביאו את הכלים השלישיים עד שיטבילו את הכלים. כל הכלים שהיו במקדש, אחרי הרגל, הם טעונים טבילה לתאר אותם מהכהנים, עמי הארץ, שנגעו בהם בימי הרגל. חוץ מהמזבח שהיה בתוך ההיכל, שנקרא מזבח הזהב, שעליו היו מקטירים קטורת. וחוץ מהמזבח שהיה באזרה, המזבח הגדול, שעליו היו מקריבים את הקורבנות, שנקרא מזבח הנחושת, כי במשכן זה היה נחושת, אחר כך בבית המקדש זה היה מזבח אבנים. מפני שאין כקרקע גם המזבח הזהב וגם מזבח הנחושת. למה? כי המזבח הנחושת, מה שנקרא, המזבח הגדול שהיה באזרה, הפסוק קורא לו מזבח אדמה תעשה לי, שהוא לא מקבל טומאה, כמו קרקע. והמזבח הזהב, יש היקש בינו לבין המזבח החיצון. כתוב, המזבחות, יש היקש ביניהם, שכמו שהמזבח החיצון לא מקבל טומאה, ככה גם המזבח הפנימי לא מקבל טומאה. דברי רבי אליעזר. וחכמים אומרים, מפני שהם מצופים. הגמרא מבארת שני הסברים, מה הכוונה? ואחד ההסברים, חכמים מטמאים. הם חולקים על רבי אליעזר, והם סוברים. שהמזבחות כן מקבלים טומאה, אפילו שהם נקראים מזבח אדמה, מפני שהם מצופים, כי הם מצופים במתכת. ואם כן, מזבח שהוא מצופה במתכת, על כל פנים המזבח הפנימי, שהיה מצופה בזהב, המזבח החיצון בזמן המשכן, שהיה מנחושת, אז מכיוון שהוא מצופה במתכת, הוא מקבל טומאה, אפילו שהוא מאבנים, כי הולכים אחרי הציפוי, והציפוי ממתכת הוא מקבל טומאה. במשנה למדנו שכוהנים עמי הארץ שנכנסו להיכל הזהירו אותם אל תיגעו בשולחן כדי שלא תטמאו אותו. טענה הברייתא אומרת שהזהירו אותם גם לא לגעת במנורה. היזהרו שמא תיגעו בשולחן ובמנורה. וטענה דידן, נתן למשנה שלנו מה הייתה מה לא טענה מנורה? למה לא כתוב גם שהזהירו אותם שלא ייגעו במנורה? מכיוון ששולחן כתיב בית תמיד. לחם פנים לפניי תמיד, שצריך תמיד שיהיה לחם על השולחן. ואתה לא יכול לפנות את הלחם בשביל לטבול את השולחן, אתה צריך לדאוג שלא יטמא. לעומת זאת, מנורה, אפשר לטבול אותה, כיוון שלא כתיב בה תמיד. אמנם כן כתוב להעלות נר תמיד, אבל זו לא הכוונה שצריך שכל היום והלילה ידלק הנרות. אלא הכוונה היא שכל לילה צריך להדליק. אבל אפשר ביום לטבול את המנורה, כי אז לא צריך שידלק שם הנר. ואידך, התנא של הברייטה שסובר, שגם במנורה היו צריכים להיזהר לו לגעת, כי גם אותו אי אפשר לטבול. כיוון דכתיב ואת המנורה נוכח מול השולחן. זאת אומרת, שכל זמן שהשולחן נמצא, צריך שהמנורה תהיה מולו. וכיוון את השולחן, אי אפשר אף פעם לפנות, אז גם את המנורה אי אפשר אף פעם לטבול. כיוון דכתיב בא תמידם, זה כאילו שכתוב לעניין המנורה, שהוא צריך תמיד לעמוד במקומו. ואידך, התנה של המשנה שלנו שסובר שהמנורה... כן אפשר לטבול אותה, והיא לא חייבת תמיד להיות ליד השולחן. מה הוא עושה מזה שכתוב את המנורה נוכח השולחן? ההוא, הפסוק הזה, לא בא לומר שהמנורה חייבת לעמוד מול השולחן, אלא בסך הכל לקבוע לה מקום מודעתה, לקבוע לה איפה בדיוק בהיכל היא צריכה לעמוד, זה מה שהפסוק בא ללמד שהיא צריכה להיות מול השולחן. חוששים שאלה שהם בחזקת שהם טמאים לא ייגעו בשולחן. למה? שלא יטמאו אותו. השולחן מקבל טומאה? מה פתאום? לכאורה הוא לא אמור בכלל לקבל טומאה. יש כלל שכלי עץ שלא עומד להיטלטל מקום למקום, לא מקבל טומאה. זה נקרא כלי עץ העשוי לנחת, לנוח מקום אחד. אז אם כן, וטייפו לי, מספיק לי סיבה למה לומר שהשולחן לא מקבל טומאה. כי הרי דה כלי עץ העשוי לנחת הוא, הרי השולחן הוא כלי עץ שעומד לנוח, עומד לנוח מקום אחד. התורה אומרת שאסור לפנות את הלחם על השולחן, והוא גם עומד במקום אחד. וכל כלי עץ העשוי לנחת לא מטמא, לא מקבל טומאה. מה היא טעמה? למה באמת כלי עץ שלא מיועד לטלטל אותו ממקום למקום לא מקבל טומאה? כי הפסוק אומר בספר ויקרא, פרשת שמיני, כלי עץ או בגד, או אור או שק. זאת אומרת שיש עיקש בין כלים שמקבלים טומאה בין כלי עץ לבין שק, שעשוי מצמר של עיזים. בשק, אפשר לקחת אותו כשהוא ריק, אפשר למלא אותו ולטלטל אותו כשהוא מלא, הוא מטלטל גם כשהוא מלא וגם כשהוא ריק. אז מכיוון שיש עיקש בין כלי עץ לבין שק, דורשים. שכלי עץ מתי הוא מקבל טומאה, דומיה דה שק בעינן, דווקא אם הוא כמו שק. מה שק, הוא נוצר בשביל להיות מטלטל גם כשהוא מלא וגם כשהוא ריקן. אף כל, כל כלי עץ מתי הוא מקבל טומאה, דווקא אם הוא מטלטל גם כשהוא מלא וגם כשהוא ריקם. אבל השולחן לא מיועד בכלל שיטלטלו אותו, הוא מיועד לעמוד במקום אחד, אז אם כן הוא לא אמור להיות מקבל טומאה. מתרצת הגמרא, היי נעמי, מטלטל מלא וריקם הוא. השולחן מטלטלים אותו גם כשהוא מלא וגם כשהוא ריק. כדי יש לקיש דאמר איש לקיש, מאי דכתיב על השולחן הטהור. יש כלל, דבר לא יכול להיקרא בתואר טהור אם לא שהוא יכול לקבל טומאה. אם הוא לא יכול לקבל טומאה, אז במה הוא טהור? אם אתה אומר שהוא טהור, בכלל שהוא יכול להיות טמא. והמאי, איך השולחן יכול לקבל טומאה? הרי עכשיו אמרנו שהוא כלי עץ העשוי לנחת, הוא ואינו מקבל טומאה. אלא הפסוק הזה מלמד שהשולחן הוא לא כלי עץ שעשוי לנחת, ממש לא, הוא עשוי להיות מטלטל. מלמד שמקביעים אותו בימי הרגלים את השולחן, ומוציאים אותו מההיכל, ומראים בו לעולי רגלים שעומדים באזהרה. עם ישראל, החביבים לפני המקום, אנחנו רוצים להראות לכם נס ופלא. את החביבות המיוחדת שיש לנו לפני הקדוש ברוך הוא. תראו את לחם הפנים. אומרים להם, ראו חיבתכם לפני המקום. אתם יודעים ממתי זה הלחם הפנים הזה? אתם יודעים מתי עפו אותו? לפני שבת. אתם יודעים מתי הניחו אותו על השולחן? בשבת בבוקר. אז הנחנו אותו על השולחן. הוא שבוע שלם נמצא פה. על השולחן הלחם הזה. הכנסנו אותו לשולחן, סידרנו אותו שם על השולחן, 12 לחמים, לחם הפנים, זה היה חם. זה נשאר חם שבוע שלם, בדרך נס. תראו את החביבות של הקדוש ברוך הוא, החביבות שלכם לפני הקדוש ברוך הוא, שעושה לכם כאלה ניסים. סילוקו, כשאנחנו מסלקים אותו בשבת, אחרי שבוע שלם שהוא עמד על השולחן, כמו סידורו, הוא נשאר חם כמו מתי שסידרנו אותו שבוע שעבר על השולחן. ואמר רבי יהושע בן לוי, נס גדול נעשה בלחם הפנים, כסידורו, כמו בזמן שהוא היה חם, כשסידרו אותו על השולחן, את הלחם הפנים, כך סילוקו, שבוע לאחר מכן, בשבת, כשהיו מורידים את הלחמים, משבוע שלם, הם נשארו עדיין חמים באותה, באותו דרגת חום, שנאמר, לשום לחם חום, אתה יודע, מתי הוא היה חם? ביום מלוקחו, אחרי שבוע כשלוקחים אותו. בכל אופן, כיוון שמטלטלים את השולחן להראות אותו לעולי רגלים, אז הוא כלי שכן מטלטל, והוא לא עשוי לנחת, לכן הוא מקבל טומאה. שואלת הגמרא, ואם זה כן היה עשוי לנחת, הוא לא היה מקבל טומאה, כי זה כלי עץ שעשוי לנחת? וטיפו כלי שהוא בכלל לא כלי עץ, הוא כלי מתכת, כי הרי הוא מצופה זהב, משום ציפוי. וכלי מתכות, גם אם הוא עומד לנחת, הוא כן מקבל טומאה. למה? כי למה, מה הסיבה שאומרים שכלי עץ העומד לנחת לא מקבל טומאה? כי הוא כתוב באותו פסוק ביחד עם שק, ששק מטלטל גם כשהוא מלא וגם כשהוא ריק. אבל בפסוק הזה של שק כתוב כלי עץ, בגד אור. זהו, לא כתוב כלי מתכת. כלי מתכת אנחנו דורשים בכלל מספר במדבר פרשת מטות, שם כתוב את הזהב, את הכסף, את הנחושת, את הברזל, את הבדיל ואת העופרת. שם מדברים על, המת... על כלי מתכות. שמקבלים טומאה. זה לא כתוב בכלל בפסוק של שק. לכן כלי מתכת, גם אם הוא לא מטלטל, מקבל טומאה. אז אם כן, השולחן הרי היה מצופה זהב. והעיקר זה הרי הציפוי. אז אם כן, זה כלי מתכת, אז גם אם הוא עומד לנחת, הוא מקבל טומאה. מה צריך להגיע לזה שמטלטלים אותו להראות לעולה רגלים כדי לומר שהוא מקבל טומאה? גם בלי זה הוא מקבל טומאה. משום ציפוי דעתנן, השולחן והדולפקי, דולפקי זה... כיסא מתקפל שמכוסה אור, שהוא גם כן מיועד לשים עליו כוסות, שנפחתו, קצת נשבר. הפלטה של, של השולחן, קצת נשבר. או שהוא לא נשבר, רק חיפן ציפה אותם בשיש, שזה אבן, זה לא מקבל טומאה. ושייר בהם מקום הנחת כוסות, אז הוא טמא. אם יש לו פה שולחן מעץ, או מין כיסא מאור, הם מקבלים טומאה. אבל אם השולחן נשבר, או הכיסא מאור נשבר, אז אם הוא נשבר לגמרי, הוא לא מקבל יותר טומאה. אבל אם עדיין נשאר בו מקום להניח כוסות, הוא עדיין ראוי למלאכתו, הוא מקבל טומאה. אבל אם אין מקום גם להניח כוסות, הוא כבר לא מקבל טומאה. וכן, אם אני שמתי מעל השולחן, ציפיתי את זה בשיש ששיש לא מקבל טומאה, כי זה אבן, וכלי אבן לא מקבלים טומאה. אני ציפיתי אותו לגמרי בשיש, הוא כבר לא מקבל יותר טומאה. אבל אם השארתי חלק מסוים שלא מצופה בשיש, שאפשר לשים בו כוסות, שזה מקום מספיק חשוב, אז הוא עדיין שולחן מעץ נקרא, זה עדיין דולפקי מאור נקרא, וזה עדיין מקבל טומאה. לפי דעת תענה קמה, כדי שהוא עדיין ייחשב כלי עץ או כלי אור, שעדיין יקבל טומאה, צריך שיהיה מקום הנחת כוסות. רבי יהודה אומר, זה לא מספיק שיש מקום להניח כוסות, אלא צריך שיש שם מקום הנחת החתיכות של לחם ובשר. אבל אם אין כל כך הרבה מקום, זה נחשב כאילו הוא כולו מצופה בשייש, או שהוא כולו שבור, והוא לא מקבל יותר טומאה. אז אם כן, רואים מכאן, שאם השולחן מצופה בשייש, הולכים אחרי הציפוי, והכלי נטהר מקבלת טומאה, מכלים שהציפוי מחשיב את הכלי, שלא יקבל יותר טומאה. כי הציפוי הוא מאבן, ואבן לא מקבל טומאה, ברגע שציפית אותו באבן, זה נחשב שהוא כלי אבן. אז כל שכן להחמיר ולומר, שאם ציפית אותו במתכת, הוא ייחשב כמו כלי מתכת, להחמיר עליו, שהוא מקבל טומאה כמו כלי מתכת, ועדיין נאמר. אז אם ככה, אם יש לך פה שולחן שעשוי מעץ, עצי שיטים, והוא מצופה בזהב, תחשיב אותו כמו כלי מתכת שמצופה בזהב, שהוא מקבל טומאה, גם אם הוא עשוי לנחת. למה אתה מחשיב אותו כמו כלי עץ, שאם הוא עשוי לנחת, הוא לא מקבל תומה. וכי תה, אם תרצה לחלק ולומר, שאני עצי שיטים, הם שונים מסתם איזה שולחן. דחשיבי, זה עצים חשובים, ולכן לא באת לי, גם אם אתה מצפה אותם בזהב, הם לא בטלים, כי זה עדיין עכשיו עץ, הנחה לריש לקיש. זה באמת טוב לפי דעתו של ריש לקיש, שמחלק באמת איזה עץ אתה מצפה. שאומר, לא שנו, שאם אתה מצפה כלי עץ, הוא יהיה בתא מבוטל מכלי עץ, אלא בכלי עץ זולים, שעשויים מהחסל... מהחסלגים, הבאים ממדינת הים. שזה לא עץ חשוב, אבל באמת אם זה כלי עץ חשוב, שעשוי מעץ המסמיס, שזה היה סוג עץ מאוד חשוב, אז באמת לא באטלי, שפירא זה מובן, נכון? עצי אישית אם הם עצים חשובים, אז גם אם אתה מצפה אותם בזהב, הם עדיין נשארים כלי עץ. אלא לרבי יוחנן דאמר, אפילו בכלי מסמיס, גם אם זה עץ, עץ משובח מאוד, אם אתה מצפה אותו בציפוי, הציפוי זה העיקר, ומבטל את העץ. אז אם כן... ונמי בטלי, גם כן נהיה בטל על ידי שאתה מצפה אותו בשיש, מה יקרה ממער? אז אם ככה, מה יש לך לומר? כשיש לי את השולחן שעשוי מעץ, אני ציפיתי אותו בזהב, אז אם כן יקרה, השולחן הוא המתכת, הזהב, והרי כלי מתכת מקבל טומאה גם אם הוא עשוי לנחת. אז ודאי שהשולחן מקבל טומאה, מה צריך להגיע לזה שמטלטלים אותו להראות לעולה רגלים כדי שהוא יקבל טומאה והוא לא יחשב כלי עץ העשוי לנחת. וכי תמי, אם תרצה לומר כאן, השולחן שמדובר, שה... ש... ציפוי שיש הוא העיקר והוא מבטל את העץ, מדובר בציפוי עומד, שחיברת את השיש טוב עם מסמרים והכל, לכן העץ נהיה בטל. וכאן, מה שדיברנו בשולחן שהיה בהיכל, מדובר בציפוי שאינו עומד, שהוא לא חיזקו, לא חיזקו את הזהב במסמרים לעץ. תוספות כאן כותב דבר מדהים בפלא הגדול שלו. אנחנו יודעים, זה מאוד מפורסם מה שהגמרא אומרת, מסכת יומא, אני זוכר טוב, זה דף הע"ב, שהארון שהיה בקודש הקודשים, היה שלוש ארונות עשה בצלאל. הארון החיצוני היה מזהב, הפנימי מעץ, והפנימי יותר היה גם כן מזהב, וככה זה היה נחשב, שהארון עץ היה מצופה זהב מבית ומחוץ. מעניין שכאן תוספות בדיבור המתחיל, כאן, כותב, שגם השולחן היה ככה. היה את רגלי השולחן, אבל הפלטה של השולחן למעלה היו שלוש פלטות. היה פלטה אחת מזהב, מעליה פלטה מעץ ומעליה פלטה מזהב. אבל זה לא היה מחובר במסמרים. אז אולי בשביל זה העץ לא היה בטל, כי המתכת לא הייתה מחוברת אליו. הרי אי אפשר לומר את זה, כי הבאה מני ריש לקיש מרבי יוחנן. שאל אותו, האם זה שאנחנו אומרים שהכלי עץ נהיה בטל כי ציפו אותו בשיש, זה דווקא בציפוי עומד או אפילו בציפוי שאינו עומד? ורבי ור... יוחנן ענה לו שגם אם זה ציפוי שאינו עומד זה גם כן העץ בטל השיש שזה הופך להיות כלי אבן. הוא שאל אותו עוד שאלה האם זה דווקא כשהוא מצפה גם את הצדדים את השפה שמסביב לשולחן בחופת לבזבזיו הכוונה את השפה שסביב השולחן, האם דווקא אז זה נקרא מצופה, או אפילו בשאינו חופה את לבזבזיו? גם אם רואים את השפה עדיין של העץ, רק שהשיש מצפה אותו מלמעלה, ואמר לי, לא שנה, אין הבדל אם מדובר פה בציפוי עומד, שקבעו אותו במסמרים, ולא שנה בציפוי שאינו עומד, גם אם לא קבעו אותו במסמרים, הציפוי מבטל את העץ, וכן, לא שנה בשאינו חופה, לא שנה שחופה את לבזבזיו, לא משנה אם הציפוי מכסה. את השפה שסביב השולחן, ולא שניים הוא לא מכסה את זה, שאינו חופת לבזבזיו. בין כך ובין כך, הולכים אחרי הציפוי. ואם הציפוי זה סוג של דבר שלא מקבל טומאה, כמו שיש, אז השולחן הזה לא מקבל טומאה. ואם הציפוי הוא מזהב, שהוא מקבל יותר טומאה מעץ, אז אם כן השולחן אמור לקבל טומאה, גם אם הוא עשוי לנחת. אז אם כן, למה צריך להגיע לזה שהשולחן מקבל טומאה? כי מטלטלים אותו להראות לו לרגלים. עצם זה שהשולחן מצופה זהב, כבר אנחנו צריכים ללכת אחרי הזהב ולומר שזה שולחן ומתכת שמקבל טומאה גם אם הוא עומד במקום אחד. אלא מתרץ את הגמרא, שאני השולחן שהיה בהיכל, אתה יודע למה? אם לא שהיו מטלטלים אותו, הוא לא היה מקבל טומאה. כי הוא נחשב כלי עץ למרות שהוא מצופה בזהב, שגם אחרי שהשולחן מצופה בזהב, דרחמנה קר יהי עץ. הפסוק ביחזקאל קורא לשולחן, שולחן מעץ. דכתיב המזבח, והתרגום מתרגם שכאן המזבח הכוונה לשולחן. הוא היה עץ, שלוש אמות גבוה, ואורכו שתיים אמות, ומקצעותיו לו, רגליו לו, ואורכו וקירותיו עץ. גם הפלטה וגם הקירות שלו עשויות מעץ. למרות שהוא מצופה זהב, וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. זאת אומרת שמדברים כאן על שולחן שהוא מצופה בזהב והנביא קורא לו עץ. אז אתה רואה מכאן שאפילו שהוא מצופה זהב עדיין הוא בשם עץ. וזה הסיבה. מכיוון שהוא נחשב כלי עץ, אז אם הוא עשוי לנחת, לנוח ולעמוד מקום אחד, הוא לא מקבל טומאה, ולא היו צריכים להזהיר את הכהנים המארץ, אל תיגעו בשולחן. אתה יודע למה צריכים להזהיר אותם לא לגעת בשולחן? כי השולחן זה לא כלי עץ שעשוי לנח... לנחת, הוא עשוי לטלטל אותו, כי מרים אותו לעולה רגלים. ואם כן, הוא שולחן הטהור, כי הוא יכול לקבל טומאה. למה הוא יכול לקבל טומאה? כי מרים אותו לעולי רגלים. אז אומרים לכהנים המארץ, תיזהרו לא לגעת בשולחן, כי הוא מקבל טומאה, ואם הוא יטמא, יהיה לנו בעיה לתאר אותו. כי צריך תמיד להשאיר את הלחמים על השולחן, אי אפשר לפנות את הלחמים מהשולחן, כתוב לפניי תמיד, לחם פנים לפניי תמיד, אז צריך להיזהר שהוא לא יקבל טומאה. סתם הערה, הפסוק פתח במזבח, וסיים בשולחן. המזבח עץ שלוש לא שמות גבוה, וידבר אליי זה השולחן שלפני השם, למה פעם הוא קורא לו מזבח, פעם הוא קורא לו שולחן? רבי יוחנן וריש לקיש דמרי השתרוויו, שניהם אמרו את אותו הסבר. בזמן שבית המקדש קיים, מזבח... מכפר על עוונותיו של אדם כשהוא מקריב קורבנות. ועכשיו כשאין מזבח, מה מכפר על עוונות של האדם במקום קורבנות? שולחנו של אדם, כשהוא מכניס אורחים, מכפר עליו. שולחנו של אדם מכפר עליו, ועד כאן דף כ"ו.